אני סקאי, זוכרים אותי בסרטון הראשון שלי? זאת אחותי הקטנה. שלום. האח הקטן שלי, הוא עלה לפה. חכו רק שנייה. זוכרים אותי בסרטון הקודם שלי? של הסימניות? רגע. של הסימניה? כמובן אתם יכולים לקשט את זה עוד, לא רק ככה, אתם יכולים לקשט את זה עם פרפרים, לבבות, פרחים, ציפורים. אז היום אנחנו נכין קוואקווה. אני אכוון את המצלמה למטה, אבל לפני זה בואו נזמן את החומרים. אני כמובן בגלל שאני קוסמת כזאת טובה, אני אקח עיפרון פשוט. אני אסתובב אותו ואגיד אברקדברה, הוקוס פוקוס. חומרים בואו מהר. חומרים לפה עכשיו. חומרים. סקיישס. אומייגאד, הנה הצלחתי סוף סוף. והחומרים הם דפים. אני הבאתי עוד אחד. אני סימנתי עוד אחד ליתר ביטחון. קלמר צבעים. ומה? קלמר שני. בוא אליי עכשיו. קלמר שני, בוא אליי. סקייצ'ס. אז אני חייבת למצלמה למטה. בואו נתחיל. סקווש. אז כמו ששמתם לב, היום אנחנו נכין כמובן קוואקווה דלה אומר. סתם, לא יודעת. אבל אנחנו באמת נכין קוואקווה. אז כמו בסרטון הקודם של הסימניה, נקפל את הדף למשולש. צריך משולש מדויק, כי אחרת זה יצא עקום ואחד גדול ואחד קטן. תכף תראו למה אני מתכוון כשאני אומרת גדול וקטן. אבל באמת, עדיף לעשות הכי מדויק שאפשר. ואם אתם לא כאלה מדויקים, תוכלו לעזור בהורים שיעזרו לכם. אני בטוחה שהם ישמחו לעזור לכם. אז מתוך הקלמר שלנו נצטרך גם מספריים. שכחתי לשים פה את כל שצריך. צריך גם מספריים. מחק. מחדד. יש פה גם את המחדד הגדול שלי. עיפרון. מה? אני מצטערת. סליחה רגע. אני שוב פעם מכוון את המצלמה למטה. סורי. אז אחרי שעשינו את המשולש, ואם אתם צריכים עזרה מההורים, אני בטוחה שהם יסכימו. אז אחרי שעשינו את המשולש, או בעזרת ההורים, אם אתם בני 6 ומטה, או שאם אתם בני 6 ומעלה, תגזרו את המלבן הזה, כי אנחנו לא צריכים אותו בעבודה שלנו. כי הוא מפריע לנו, סתם אנחנו לא נצליח. אז אנחנו פותחים. רגע. סדר יתקיים, סדר יתקיים, סדר יתקיים. סקיישס. תודה להם. אז אנחנו פותחים את הריבוע, את המשולש שלנו. לוקחים את הצד שהפס שמחלק נמצא בו, את הצ'ופצ'יק העליון, ומורידים אותו ככה. אם זה ככה, אז אתה תדעי מימין לשמאל או משמאל לימין. בגלל שאני ימנית, אז אני רגילה לעשות את זה מימין לשמאל. אבל זה לא באמת משנה איזה כיוון, כי אנחנו גם ככה פותחים אותו. ועכשיו העבודה הקשה מתחילה. תנסו אחרי שבמדויק לקחת את הפינות ולשים אותם בול על האמצע. כמובן, או שאולי כן או שלא, כמו שיצא לי עכשיו, לא הגיע לכם עד הסוף, וזה לא כזה נורא.
כי עדיין הקוואקווה תהיה בסדר ומושלמת. לא מושלמת מבחינה אסתטית, כמו שזה צריך להראות, אבל זה יהיה בסדר. ואז שוב פעם הופכים, ואז רואים את הריבועים, רואים? פה זה יצא קצת קטן, פה יותר גדול, פה קצת יותר גדול, פה זה הכי גדול, זה לא משנה. עכשיו, לוקחים צ'ופצ'יק אחד, לא משנה איזה, ואותו דבר. וכשהפעם זה יהיה קצת יותר קשה, כי קיפלנו גם צד השני. וגם פה אותו דבר, רואים פה יצא לי הרבה יותר קטן, וזה לא משנה, כי עדיין הקוואקווה יעבוד, ועדיין הקוואקווה, ועדיין הקוואקווה. הכל בסדר. וזה האח שלי, ושוב פעם הוא מפריע לי בסרטון. אבל זה אחים קטנים וצריך להתמודד. אוי, יצא לי לא טוב. טוב, מזל שהבאתי דף ספייר. דף ספייר. חזור אליי מהר. סקיישפס. אני אעשה את הכל מההתחלה ושוב. איפה המספרים? שוב סליחה, אני אכוון שוב את המצלמה.